שלום חברים, אנחנו בשאלה 4 בפרק השני של חשיבה מילולית, ספטמבר 2023, ויש לנו פה אנלוגיה לא פשוטה. זו אנלוגיה שדורשת מאיתנו הבנה של אוצר מילים. יש לנו פה לא מעט מילים שדורשות מאיתנו באמת את המשמעות שלהם, והקריטי ביותר נמצאת בשאלה. אדיר רגליו. אדיר רגליו זה נמנע מלבקר, נמנע מלהגיע למקום מסוים. ופוקד זה לבוא. זה להיות במקום מסוים, זה לנכוח. כלומר, הקשר שאנחנו יכולים להגיד זה אם מישהו הדיר רגליו, אז הוא לא פוקד מקום מסוים. לא חייב להוסיף את המקום מסוים, אפשר להגיד אז הוא לא פוקד. אז בואו נרשום אם מישהו A, אז הוא לא B. זה הקשר שאנחנו יכולים לעבוד איתו. תשובה מספר אחת, קרא אוזנו. קרא אוזנו זה הקשיב. הקשיב היטב, כאילו ממש 100% איתנו. אז אם מישהו קרא אוזנו, אז הוא לא מקשיב? לא, הוא דווקא כן מקשיב. תשובה מספר 1, נפסלת. תשובה מספר 2, אם מישהו ניער חוצנו, ניער חוצנו זה הסיר מעליו את האחריות, אוקיי? זו המשמעות של הביטוי. אז הוא לא מעורב. מתאים? אם מישהו נהיה חוצנו, חוצנו, כלומר אני לא לוקח אחריות. זה אומר שהוא לא רוצה להיות מעורב. תשובה מספר 2 מתאימה לנו. בואו נבדוק את שאר התשובות אבל לפני שאנחנו מסיימים אותה. אם מישהו פשט ידו, פשט ידו זה ביקש נדבה, ביקש שמישהו יתרום לו, אז אם מישהו פשט ידו אז הוא לא תורם? זה לא בהכרח. פשט ידו זה מבקש תרומה. ולכן גם כן נפסל. ותשובה מספר 4, אם מישהו סעד את ליבו, אז הוא לא שבע, סעד את ליבו אומר אכל עד שנהיה שבע. ולכן גם כן לא מתאים. תשובה מספר 2 היא התשובה היחידה שמתאימה לקשר שמצאנו לקשר המקורי. ולכן היא התשובה הנכונה.